שנים טענו שהיהודים הם לא עם, זה דת. והטענה הייתה, אין לכם ארץ משותפת, אין לכם שפה משותפת, שפת חיים משותפת. עכשיו, בהגדרות של עם, יש דברים שהם כל כך מובנים מאליהם, שאפילו לא תרוכו להכניס את זה להגדרה. עם בלי סולידריות בין מרכיביו, או בלי ערבות הדדית בין מרכיביו, הוא לא עם. ומה שהשאיר את העם היהודי כעם, בלי טריטוריה ובלי שפת חיים משותפת, זה היו שני המרכיבים האלה. יש לנו היום ממשלה ששני המרכיבים האלה לא קיימים עבורה. שני המרכיבים של סולידריות וערבות הדדית לא קיימים עבורה.